לא מעט צעירים מוצאים עצמם רוצים להתגייס לצה"ל, אבל מנועים מלעשות זאת בשל פרופיל נפשי נמוך, בשל מה שמוגדר בעיות נפשיות. לצעירים הללו יש בשורה עליה נספר כעת. שיר ההורי, מנהלת מקצועית ממכון שערים לגיוס, שירתה 15 שנה כקצינת בריאות נפש בצבא, וכיום היא מסייעת לצעירים לפני ואחרי גיוס. לילה טוב, שירה. לילה טוב מאוד. אז את מקבלת אלייך את הצעירים, חלקם כאמור לפני, חלקם אחרי הגיוס, כשהמחנה המשותף של כולם זה שיש איזושהי בעיה בפרופיל בדרך כלל על סעיף נפשי, וזה מחסום לא קטן עבורם. נכון. אנחנו מכון שערים לגיוס באמת מאמינים שהגיוס הוא דבר חשוב ונכון, גם כמובן מבחינה ערכית ותרומה וכו', וגם מבחינת התהליך האישי שכל אחד עובר. כן. וצריך, זה חוכמה מאוד קטנה להתגייס. אז הרבה יותר מסובך לשרת, כן. להישאר בשירות ולהשלים שירות בהצלחה, ובאמת לתרום ולא להפוך להיות כן. מישהו שרק מתמודד עם בעיות. אתם קיימים כבר 3 שנים, כמה באו אליכם לפני גיוס, וכמה באו אליכם בגיל מבוגר יותר, אחרי שבאו פרופיל שלנו? אנחנו מאוד מעודדים לבוא כמה שיותר מוקדם, שהאבן לא תזרק לבאר, במקום שאחר כך הרבה חכמים יצטרכו לנסות להוציא אותה. כן. בערך חצי חצי, ככה מבין כמה אלפים כבר שהיו אצלנו, חצי לפני וחצי אחרי, יש אנשים שיש להם ככה נטייה לבוא רק שכבר החרב מונחת על הצוואר ואז כן. יותר מסובך. אז בואי רגע נדבר על אלה שבאים לפני, כי להם עוד אפשר לעזור הרבה יותר הרבה מאשר יותר. לאלה שבאים אחרי. לפעמים על שאלה אחת בלשכת הגיוס, אתה יכול להפסיד אפילו זימון לטייס. נכון, נכון. אז במה בא לידי ביטוי הסיוע שלכם? אנחנו יודעים, קודם כל אנחנו עוזרים לקלש יש להם בעיות רגשיות והסתגלותיות, להגיע לסוג השירות שמתאים להם. יש הרבה אנשים שבאים ואומרים, אני לא יכול בעצם לשרת, כי מה שהם מדמיינים כשהם רואים צבא זה את הלוחמים הכי... כן. ואז אנחנו עוזרים לתפור להם חליפה יותר אישית, יחד עם ההורים, יחד עם הגורמים המטפלים, עם המחנכים וכו', ואז באמת אנחנו מבטיחים להם שירות. כן. אחר כך יש גם שירות עבור אנשים שיש להם נתוני איכות מאוד גבוהים. ולעזור להם להגיע לתפקידים המיוחדים, לתרום כמה שיותר. עושים להם הכנה, כי כן. חבר'ה, הם ילדים. אבל תארת מספרים גדולים, מדברת כן? על אלפים בשלוש שנים, זה מספר כן. מאוד גדול. תגידי, יכול להיות שצהל מפספס פה משהו בדרך? תראה, הקבנים, יש לי המון מילים טובות וחמות להגיד עליהם. הם עובדים בלחץ מאוד מאוד גדול. והיכולת שלהם לעשות, להעמיק, במקרה, ולדבר עם ההורים, ולעשות את כל התהליך, היא לא תמיד מספקת. כן. ואז אנחנו באים, אנחנו לא עובדים נגד הצבא, אנחנו ההפך, אנחנו באים יחד עם הצבא, כן. כדי שתתקבל ההחלטה הנכונה ביותר, ויהיה את השירות כן. הטוב ביותר. שאלה אחרונה שחייבת להישאל, אני ככתב צבאי מקבל אחת לשבוע טלפון ממישהו, בדרך כלל בשנות ה-20 פלוס, פלוס פלוס, שהשתמט משירות על פרופיל נפשי, mm-hmm. ופתאום רוצה לתקן את דרכו. כמה מגיעים כאלה אלייך, מה בכלל אפשר לעזור להם? מגיעים ואף פעם לא מאוחר. ועושים הרבה שטויות בגיל, כן. בגיל צעיר, וזה גם הגיל לעשות שטויות. ותמיד אפשר לתקן, ותמיד יש מה לעשות. וכל הכבוד למי שבא ואומר, סליחה, טעיתי, לא אמרתי את האמת, ועכשיו... טוב, הצבא אגב לא אוהב את התופעה הזאת, אבל בהחלט, שירה, תודה רבה לך. זה עושה להם כאב ראש. תודה רבה לך שבאת אליי. תודה לכם.